אבן שלמה, פרק ה', סעיף ה'. יראת העונש מביאה לידי חוכמה. חוכמה מביאה לידי יראת הרוממות. כידוע, יש שני סוגי יראת שמיים. יראת העונש ויראת הרוממות, שתי דרגות. וזה נקרא יראת עתה ויראה אלה. יראה נמוכה ויראה גבוהה. אז מסביר הגרא בפירושו למשלי את סדר הדברים. בפרקי אבות כתוב, פרק שלישי, אם אין חוכמה אין יראה. אם אין יראה אין חוכמה. מה הפירוש? יראת העונש מביאה לידי חוכמה. והחוכמה מביאה לידי יראת הרוממות. וזה הפירוש בפסוק, יראת השם מוסר, חוכמה ולפני כבוד הנבא. כי יראת הרוממות הוא הנבא. והוא לפני כבוד שהוא למד בית נתיבות החוכמה. כבוד, זה בגימטריה 32, כבוד. זה למד בית נתיבות החוכמה. כתוב שהשם ברא את העולם בחוכמה. השם בחוכמה יסד ארץ. ומבואר בספרים שהחוכמה פירושו למד בית נתיבות החוכמה. ולכן התורה מתחילה מבית וגומרת בלמד, לעיני כל ישראל. זה למד בית נתיבות החוכמה. ולכן במעשה בראשית כתוב 32 פעם את המילה אלוקים. בראשית ברא אלוקים, והמילה אלוקים מוזכרת 32 פעם. זה כנגד למד בית נתיבות החוכמה שאיתם ברא הקדוש ברוך הוא את כל העולמות. ולכן זאת הדרגה הגבוהה מאוד. והיא נקראת יראת הרוממות. והוא חוכמה עילה, אומר הגר"א, סודות התורה. יש כאן דרגות בעבודת השם. הדרגה הראשונה, השכלית, הפשוטה, היא יראת העונש. כמו אצל כל בשר ודם. בן אדם נוסע בכביש, הוא מסתכל בווייז, יש שוטר, אין שוטר, אין שוטר, מרביץ. מסתכל בווייז, יש מצלמות, אין מצלמות, אין מצלמות, מרביץ. רואה מצלמות, פתאום ילד טוב, סלע. רואה שוטר, בכלל. ככה זה, בהטבע של האדם. החיות לא צריכות את זה. הכל נטוע להם באינסטינקטים. ממי לפחד, ממי לא לפחד, מה לעשות, איך לעשות. מערכת נעולה. אז לכן יראת העונש באדם שיש לו שכל, אז אם יש לו שכל הוא יודע שיש בעל הבית, יש בעל הבית, הוא מנהג את העולם. אז יש בעל הבית, יש חוקי משחק בכל מקום. אתה בעל הבית שבעל הבית אתה לא עושה מה אתה רוצה, תזיז לו את השולחנות, תזיז לו את הכיסאות, תאכל את הארונות, אוטומטית הוא יזרוק אותך במשטרה. אני כאן בעל הבית. אז בן אדם קצת שכל ישר, מבין שאם העולם מתנהל בצורה כזאת מסודרת, סימן שיש בעל הבית. זה מה שהביא את אברהם אבינו לאמונה. אמר כשם שהבניין מעיד על הבעל הבית, על הבנאי, והבגד מעיד על החיית, כל אחד מבין זה לא נהיה לבד. לכן הרב שך זכרונו לברכה, תמיד היה מנפנף לנו עם השעון, אומר אם מישהו יגיד לכם שהשעון הזה נהיה לבד, אתם לא תגידו שמשוגע? מה יכול להיות לבד? מה? מאיפה הוא הביא זכוכית? לכן, כל אלה מאמין האבולוציה וקוסמולוגיה וכל השטויות, אני קורא להם בשפה פשוטה טיפשים. זה שהוא כותב נוסחות ומתמטיקות ואותיות גדולות וחזקות למטה ולמעלה, זה לא הופך אותו לחכם. אני למדתי את הדברים על בוריים. נסעתי למוזיאון המדע בניו יורק בשביל זה. ונסעתי לבריטיש מוזיאום בשביל לראות כל הממצאים וקניתי את הספרים שם. שטויות. שטויות. דבר נהיה לבד, בדרך, המרק הקדמון, כל מיני מודחים של גן ילדים. זה מרומת בפסוק, שלא תחשיבו, הכל מרומת. אנחנו מזמור שלום שבת.
כתוב מה גדלו מעשיך השם. הגדולה של הבריאה בכלל אין לתאר. ראיתי, איש מדע גדול גדול גדול. אמר כדי לומר שמולקולה אחת נהייתה לבד, ההסתברות המתמטית זה מינוס 10 בחזקת 1,000, מספר עם 1,000 אפסים. ואני מה זה? אמר, בחינה מתמטית. מה גדלו מעשיך השם? כל כך גדולים, כל כך ברורים, כל כך... אז איפה תהיה הבחירה של בן אדם? איך בן אדם יכול להגיד שאני אלוקים? אף אחד לא יגיד שהשולחנות יסתדרו כאן לבד. דבר מאוד פשוט, שכל אידיוט יודע לעשות. וכל אחד מהם זה לא נעלה לבד. אומר הפסוק, ישבר לא ידע, וכסיל לא יבין את זאת. רבוש מאוד עמקו מחשובותיך. מה גדלו מעשיך השם אני מבין? גדולים, נפלאים. כמה שהמדע הולך וגדל, הפלא הולך ומתעצב. אבל מה פוש המשך? מאוד עמקו מחשבותיך. איזה עמקות יש כאן? איזה עמקות? גדלות, אני מבין. אני חושב שהפירוש הוא זה. מאוד עמקו מחשבותיך כדי שאיש בער לא ידע או חסו להבין זאת. אם לא הייתה בחירה, שבן אדם יכול להגיד אין אלוקים, הכל נהיה לבד, מפץ גדול, מפץ קטן, מרק קדמון, כל מיני, אז לא הייתה בחירה חופשית. לא הייתה. אז הקדוש ברוך הוא העמיק ויצא מכשולים, הדמיות. פתאום מוצא בן אדם איזה מאובן כזה, תחתך תסף כזאת, כל מיני כאלה. והוא סס כמוצא של על רב, עכשיו הוא בני תיאוריה, שהעצם הזאת הייתה של זה, ונהיה ככה. מאוד עמקו מחשבותיך כדי להביא לתוצאות, זאת אומרת ליצור הסוואה. הסוואה. בצבא יש מושג רשת הסוואה. יש מושג הסוואה. הסוואה. ומלחמת ששת הימים יצרו חטיבה שלמה של טנקים מקרטון. ששמו אותה במקום מסוים, לטות את המצרים שאנחנו נתקוף משם. ולא היה כלום. צור, הסוואה. מאוד עמקו מחשבותיך כדי שאיש בער לא ידע. וכסי לא יבין את זאת. ויכול להמשיך לטעון, הכל נע לבד. הכל נע לבד. לא. חוכמה מביאה לידי יראת הרוממות. באדם שאין לו יראת חטא, אין לו יראת עונש, הוא חושב שהוא חי בעולם של הפקר. וזה לא נכון. אין שום דבר הפקר בעולם. שום דבר. אמר פילוסוף רוסי גדול, הטבע מעניש על בורות במוות. אם לא תלך חוקי הטבע, אתה תמות. אין חורמות. יש לו חוקיות. אבל אם אין לו יראת חטא, הוא אומר לנפשו הפקר, או בוא ניצור את זה הפוך משוואה, קוראים מימין לשמאל, לשמאל לימין. כדי שהוא יוכל לחיות על פי שרירות ליבו, כמו שאומר הפסוק, כי בשרירות ליבי אלך, למען שפות ערבה את עצמיה. אז הוא יוצר לתנו פנטזיה שאין כלום, הכל מקרה, הכל זה, כל מיני שטויות כאלה. כל מיני שטויות. והמציאו היום מילה מטומטמת, הדתה. פרופסור אחד הלך למציא הבדתה. ואם מנסים להביא לצבא או לבית ספר איזה רב, מה אתם עושים כאן הדתה? אתם מנסים לשכנע לחזור בתשובה, להיות דתיים. סליחה, אדוני, 70 שנה שאתם עושים הכלנה, זה מותר? זה מותר? לקחתם עולים חדשים, גילחתם להם את העבודה כאן, זה מותר? לוקחים ילדים מסכנים בני 6 ולמדים אותם שאין אלוקים, זה מותר? הלך פעם ידידי מרדכי ארנון לבגץ. למה הילד שלו שהוא בית ספר חילוני עם אשתו הגרושה? לא מלמדים אותו שתי אופציות. יש תיאוריה שהעולם נהיה לבד, אבל יש גם תיאוריה שאומרים שאלוקים עשה אותו. למה אתם לא מפשים את חופש הבחירה לילדים? הוא הלך לבגץ. ובסוף נגמר לו הכסף, הוא לא יכול להמשיך תהליכים. תנו לאדם להחליט. אתם חופש הבחירת, כל התואבות, ואני לא רוצה לפרט. אתם מציגים לילדים, גם המעוותות והמטופשות והמרושעות ביותר.
חופש הידיעה, חופש הבחירה. רגע, ולמה כאן אין חופש? יותר מחצי מיליארד מוסלמים, לא, אני חושב שזה מיליארד וחצי מוסלמים, מיליארד וחצי נוצרים, יותר מחצי הציוויליזציה בעולם, כולם הם מאמינים בתנ״ך. רק בארץ ישראל הוא מלמדים את התנ״ך בית ספר. רק כאן, איפה חופש הבחירה שלכם? איפה הדמוקרטיה? איפה האינטלקטואל? איפה? איפה הפתיחות? אז אתם תבואו לצוק עכשיו הדתה? הקוזק השוק קוראים לזה. הקוזק השוק. שצוי גונבים ממני. ואתה גזלת את כולם אדום קוזק. זה עירת עונש. עירת עונש היא שכל הישר. שכל הישר. אז תבוא לחוכמה. כי רגיל לחוכמה אמיתית, יש לבן אדם להסיר דעות קדומות. הכפירה היא דעה קדומה. מאז דור אנוש, כמו שמבואר ברמב״ם. כבר? כי כשיש לבן אדם דעה קדומה כזאת, הוא לא יכול להתקדם הלאה. לא יכול. זאת הנחת יסוד. הוא מניח אקסיומה. ואז מרדכי ארנון שלח, ככה ביקש מן העורך דין שלו, באותם הימים, מכתב ל-100 מגדולי המדענים בעולם. 100 מגדולי המדענים בעולם. ושאל 3 שאלות. האם הוכח שאין אלוקים? 2. האם הוכח שהעולם נוצר לבד? 3. האם יכול להיות שיש אלוקים והוא ברא את העולם? 3 שאלות. והתשובה שניתנה לשאלה הראשונה היא לא, לא הוכח שאין אלוקים, לא הוכח שהעולם נוצר לבד, והתשובה השלישית, כן, יכול להיות, רמה מדעית, שאלוקים ברע. יש אלוקים, יכול להיות. כלומר, אין שום ודאות מדעית לאותה אקסיומה שכולם חושבים שהמדע הוכיח שאין אלוקים, המדע הוכיח שהעולם נוצר לבד, המדע, זה אנשים שלא יודעים מדע בכלל. לכן אמר איינשטיין, שמי שחושב שהמדע מוכיח נגד הדת, סימן שהוא לא ידע לא דת ולא אמון איינשטיין. לא זה בלב, אין שום סתירה. יש השלמה וחפיפה, ולכן כותב פלנק, איש מדע דגול, בערך ברמה של איינשטיין, שכמעט כל אנשי המדע וההיסטוריה, וכמובן גם בהווה, היו אנשים דתיים ומאמינים. מדעת שלהם, עצות. אז יראת העונש מביאה לידי חוכמה. וסלק לך את הדעות הקדומות, את האקסיומות המטופשות. אז החוכמה תביא לידי יראה ברמה גבוהה יותר שקראת הרוממות. מה זה יראת הרוממות? יראת הרוממות פרושו, איך אתה מנהג ביחס ל... אתה לבד, אתה בבית, עושה מה שאתה רוצה. זה לא לפי הלכה, שלא תהיה טעות. אבל מדברים כרגע כל גוי בעולם. שיש בן אדם, אתה מתחיל להתבייש. אתה לא יודע לך חום. שיש בן אדם יותר מכובד, לא, זה באמת, לא מתאים. שיש הרבה אנשים, אתה עוד יותר, אתה מאופק, אתה ככה, אתה לא תעשה דברים, מאופק. אם אתה נמצא עכשיו על יד איזה שר חשוב, אם אתה עכשיו בפגישה עם ראש הממשלה, אוהו, אוהו, אתה בא לבוש, טיפ-טופ, מדבר יפה, תכננת לפני זה מה להגיד והכל. יראת הרוממות פרושו, ולא כל הארץ כבודו. אתה יודע שאלוקים נמצא כאן? ואז פרושו, זה לא מתאים לי לעשות את זה. איך אני אעשה לפני אלוקים דבר כזה? ברמה יותר גבוהה, אלוקים נותן לי כל כך הרבה כלים ודעת ותבונה והכל. זה יפה שאני אתנהג אליו בכפיות טובה כזאת. זה לא יראת העונש, רמה הרבה יותר גבוהה, את שומע. קוראים לזה דרגת הבושה. הבושה, אני מבייש לעשות. מה שאתה לא מתבייש לעשות שאתה לבד, או עם עוד בן אדם, או עוד שניים, אתה מתבייש לדעת 100 אנשים. מה שאתה מתבייש לדעת 100 אנשים, אתה מתבייש לדעת 1,000. היום העולם ירד. מה המילים היום בעולם? לשבור את הבושה, אל תתבייש כלום.
אל תתבייש כלום. יש כלום. אני רואה אנשים עם קעקועים על הידיים, קעקועים על הרגליים, ואני תמה, יש לך גוף כזה יפה, אור כזה יפה, למה קיירת אותו? למה קיירת אותו? אתה עכשיו נראה מגיל. הוא לא מבין את זה. כי הוא הלך שם, אני יודע איפה, בתאילנד או בבורמה, אני יודע שם של אנשים חסרי דעת ותבונה, ונעקם, אבל אתה בן מלך. אתה לא איזה הספצוף מתאילנד או מבורמה, או אני יודע מאיפה. אתה נובל מן, אתה בן מלך, אתה נסיך. אלוקים עושה לך כזה גוף יפה. אז למה אתה עושה מזה? אתה לא מתבייש? זאת בושה צריכה להיות, נכון, חופש הפרט. אני זוב, לפי התורה זה אסור. זוב. דבר קרה בגמה אנושית. אנושית. איפה זה התחיל? אתה קונה מכנסי ג'ינס, אתה קורע אותם, או כבר מוכרים לך אותם קרועים. למה אתה הולך מנסיים קרועים? זה העולם המטומטם, הכניס לך בראש. דווקא! דווקא. דווקא. מה אתה רוצה לדווקא? אידיוט, אידיוט. קניתי מכנסיים טובים, למה אתה קורע אותם? למה אתה קונה? זה העולם המודרני שהופך את האנשים למטומטמים. לא מבינים את זה. לא מבינים את זה. כל בן אדם בכל ההיסטוריה האנושית התבייש. אני מסכן, הוא שם טלאי. על כל קרע שם טלאי. כי אין לו כסף לקנות מכנסיים שלמים. יבוא דור וייצרו מכנסיים קרועים. וזה עולה יותר כסף, אנשים ילכו על זה. למה זה? התשובה היא פשוטה מאוד. אז אתה אומר, אני עכשיו בדם גס, טיפש, מטומטם, אני יכול לעשות הכל מה שאני רוצה. אני עלובי החיים, אני שייך לעלובי החיים. אף אחד לא יסתכל. אם אני רואה את עצמי מלך, בן מלך, שר, כדומה. למה מציאו את בגדי הג'ינס? למה הולכים כולם בגדי הג'ינס, אתם יודעים? למה? אתם פעם תראו את ראש הממשלה מגיע לכנסת למכנסי ג'ינס? לא. אבל אני מכיר גדולי עורכי הדין, עשירים, במשרד, הופעה וזה שפעת טיפ-טופ, אחר כך הוא לובש את הג'ינס. מה הג'ינס? כזה בגד נעים? למה שלא, למה? מי המציא את זה ומתי המציאו את זה? כן, את הג'ינס המציאו בתקופת בעלת הזהב בארצות הברית במערב הפרוע. אנשים ישבו בחול, באדמה, בסלעים, חיפשו את זה גרגיר זהב. בעלת הזהב במאה ה-19. ומכנסיים רגילות תיקרו מהר. או בייחוד מאותם חמרים שהיו פעם, או צמר, או פשטן וכדומה. אז המציאו בת כזה של אוהלים. ברזנט. של אוהלים. והכניסו בכיס... את כל אותם אבנים שאחרי זה בדקו אותם, יש בהם זהב כמה אחוז כדומה, צריכים כיסים חסיני קריאה. זה נהיה. וכשמו כן הוא היה, המערב הפרוע. אולי תקראו פעם ספרים על השריפים וכל מה שהלך, הגנגסטרים וכל מה שהלך באותו עולם. תקראו פעם. זה עולם ללא חוק, ללא סדר, עולם של שלפנים. מי שמבין מה זה שלפן. הכל, כל העמותה. לא מפקיר. אז הבן אדם, הוא גמר את העורך דין, הוא גמר את המשרד, עכשיו הוא רוצה לחוב, עכשיו אני רוצה להיות אדם מופקר. אולי קראת פעם ספר, דוקטור ג'קיל ומיסטר הייד. על כפילות אותו אדם. בלילה הוא פושע, גנב, שודד, נוחל, בבוקר הוא דוקטור, הוא פורסם, נכבד, סכיזופרניה במטבה. זה העולם של היום. עולם מופקר. למה? כי אין יראת חטא. אם אין יראת חטא, אין חוכמה. זה מה שאומר רבי אליעזר בן עזריה במשנה. כשיש חוכמה, אומר הרמב״ם, איך בן אדם יגיע לאהבת השם? אומר הרמב״ם, שהוא מסתכל בעולם הגדול, העצום, אז הוא מבין שמי שמפעיל את המערכת הזאת, לגדולתו אין חקר. הוא עומד נפעם, וככה כותב איינשטיין באיגרת, שהוא כתב מתי שהוא עזב את גרמניה, מאיגרת אישית. כשאדם מסתכל לפלא, הוא עומד נפעם, לגדלות החוקיות, לגדלות הקוסמוס, נפעם, כך הוא כותב. זאת ההנאה הגדולה שלי כאיש מדע.
זה ככה הוא כותב, זאת עבודת אלוקים שלי, ככה הוא כותב את המילים האלה. נפעם, אומר הרמב"ם, ומיד הוא מתמלא אהבה. אותו בורא עולם, שמפעיל את כל הקוסמוס, הוא עכשיו מדבר איתי. הוא נותן לי לדבר איתו, הוא נותן לי אוכל. הוא מתייחס לפצפון, אני אפילו ברמה קוסמית לא גרגיר אבק. כל הכדור הארץ ברמה הקוסית הוא. מיני. זה מביא לי יראת הרוממות. וזה דרגה של הצדיקים, מה שהתחיל שולחן ערוך. שהביאיתי השם לנגדי תמיד, היא דרגת הצדיקים. אני תמיד, הנה הקדוש ברוך הוא, כבודו מלא עולם. מה שהם לא חוטאים זה לא בגלל שיקבלו עונש. איך אני יכול לעשות לדעו כזה דבר? איך? לא מתאים. זאת ראייה פנימית. זה מה שאומר איוב, מבשרי יחזה אלוקיי. הנה, ברוך השם, הידיים עובדות, מתיר התורים, זה כיף, כפופים. מי נותן לי את זה? הוא. מבשרי יחזה אלוקיי. אז אני יכול לעשות לו כזה דבר? דבר שהוא לא רוצה, להרגיז אותו, להכעיס אותו, נו באמת. זאת נבזות. ויום אחד, הוא יגיד, תשמע, אתה מתנהג איתי ככה? אותך. איזה אצבע תפסיק לעבוד, זה משהו אחר, אם פתח אחד בלי בו יסתם אחד, אי אפשר להתקיים. אבל זה כבר חוזר ליראת העונש. לכן שתי בחינות הן יראה ואהבה. בזוהר זה נקרא תרי רעין דלא מתפרשים. הרי לכאורה יש סתירה, אם יש יראה אין אהבה, אם אין אהבה אין יראה. ולכן עבר בזוהר שזה כמו טוטלת, שאפה מצד לצד. כל זה ברצו ושוב. שתי הרגשות אמורים להתנהל בלב של בן אדם. אהבת השם ויראת השם. וזה ענווה, זה מה שמסביר כאן הגר"א. שניהם באים כשהחוכמה באה לידי יראה ויראה באה לחוכמה. היינו יראת העונש ויראת הרוממות. זו דרגת האהבה. וזו דרגת הענווה, שהיא הגדולה שבדרגות. ולכן לא נשתבח משה, אלא בדרגת האהבה. לא כתוב בתורה שהוא צדיק וקדוש ורחמן, מה כתוב? האיש משה ענב מכל האדם אשר בפני אדם. וזה כותב הרמב"ן באיגרת הקצרה של איגרת הרמב"ן. שתצליח להתפטר מהכעס, אז תצליח להתפטר, תסתלק גם מהגאווה. ואז תפנה את לבך לדרגת הענווה, שהיא הגדולה שבכל המידות. ענווה זה התבטלות, בני הקדוש בו. זה משה רבנו. וכי גודל האדם בענווה, ככה הוא יכול לקבל תורה. יש כאן קורלציה. כי גודל האדם בענווה נכנסת בו אהבת השם. נכנסת אהבת השם, תיכנס תורה. אבל אם יש בו גאווה, אני הכרתי בן אדם אחד. אין לו מזכיר שירות. ידע כל השס בעל פה, אבל בעל פה. מילה מילה, לא רק השס. כתב ספרים, כתב מאמרים. והיה לי בו מלא גאווה בצורה לא נורמלית. משהו. רב גדול, גדול, גדול. והלכתי לדבר איתו בליבות. איזה שאלה, צחקתי לך. התחיל לדבר, מה נגיד לכם? מסכת זה ודף זה ורש בזה, אבל הכל עקום לגמרי. הכל עקום. אני הקטן מבין שזה לא קשור. זה לא ראה לזה וזה לא קושייה זה. והוא משאיר בטמפו, בשבונק. למה? כי לא הייתה בו תורת אמת. כי לא יכול להיות גאווה ביחד עם תורת אמת. כשהוא היה עוד נער בן 17, החזוניש אמר עליו, הוא בא לחזוניש, שהוא לומד חברותא עם היצר הרע. אז הוא כבר ראה מה שכולם ראו אחרי 40 שנה רק. 40 שנה נחצב. אין, לא מצאנו אחד בגדולי ישראל, שלא הייתה לו ענווה. לא, בשום מקרה. כי גודל התורה, כי גודל הכישרונות, אתם זכיתם, כמעט כולכם, לראות את גדול הדור, את רב חיים קניבסקי זכרונו לברכה. איזה ענווה, אני השתגעתי. כל אדם וכל ילד, ולכל אוכלות העונה בעצמו מכתבים, כל יום היינו 200 מכתבים, והכל. בסבלנות, בנוחיות, בחיוך, בהתחשבות, בהכל. ענווה שאפשר לתאם.
מצד השכל צריך לו שיא של גאווה, הוא יודע כל התורה, 70,000 ספר בעל פה, איזה דף, איזה עמוד, איזה שורה. מדי, אתה יודע את זה, כבר הייתי בעל גאווה עד השמיים. אבל הוא לא, הייתה לו ענבה, ככה כל הגדולים, ככה היה אבא שלו, הסטייפלר, ככה היה רבשה, כל השתיים, בכלל למה לדבר. כל הגדולים, רב עובדיה, הוא. דרגת הענבה שלו הייתה עצומה, טוב. גם חכם שלום כהן שנפטר רק עכשיו, גם הכרתי אותו בעל ענבה עצומה. וככה זה הולך רק, זה דרגות. אז יראת העונש מביא לידי חוכמה. פותח לך חסמים של דעות קדומות. הם חושבים הטיפשים שלנו יש דעות קדומות. הם נקראים הנאורים ואנחנו החשוכים. אבל האמת בדיוק הפוכה. לנו אין שום דמעות קדומות. ואני פתוח לכל אחד, בוא תראה לי שאני טועה. בוא, תרים את הכפפה. ודאף אחד לא עשה את זה. הם מלאים בדיוק קדומות אפריורי כל זה. כי אם הם יחליטו שיש אלוקים, אם יחליטו שיש תורה, הם צריכים לשנות כל החיים. הייתי פעם עם אורי זוהר ביחד בקפיטריה של הר הצופים, שני הסטודנטים, אולי 500 תשמלו את העולם, וככה וככה. ואחד אמר לו, אני יודע, אתה חזרת תשובה, עליך זה משבר, שום משבר, שום כלום. לא היה דבר בעולם שלא היה לי כסף וכבוד ונשים, הכל היה לי. אני חזרתי לאט לאט מתוך עבודה סיזיפית, שוכחו לי שזאת האמת. עכשיו יקום מישהו מכם, אמר להם, כאן. ויוכיח לי שטעיתי, זה לא האמת. אתם רואים, אני שם כאן את הכובע שלי, שם כאן את החליפה שלי, חוזר לחוף גורדון. משם באתי. אני שמעתי. לנו יש דעות קדומות לכם. כדעות קדומות פותרות לכם, אכול ושתה כי מחר נמות, להתעולל. אז לכן אין חוכמה, ולכן גדולי הפילוסופים שלהם, של הגויים, כמעט כולם השתגעו או התאבדו וכדומה. כי הם היו בקונפליקט אדיר, בבנה השכלית לבין עולם התאוות הנוראי. קונפליקט שהביא לשסע, שהביא לקרע פנימי. אני לא רוצה להזכיר כעת. זה שמות. נורא. זה מה שכאן מלמד הגר"א. יראת העונש מביאה לידי חוכמה. חוכמה מביאה לידי יראת הרוממות. יראת הרוממות מביאה לאהבה. אין כבישים עוקפים. כל דבר בא בעמל ויזע, בדם ובדמעות. יהי רצון שייתן חלקנו שנזכה לעלות לאותן דרגות רוחניות נעלות. אמן.